מיקה, תני לי אמא את המוצץ. תביא לי את המוצץ, מיקה. בקבוק, נכון, אבל בואי, תני לי את המוצץ. את הבקבוק? ואת המוצץ, נפל המוצץ, הנה. לאן את הולכת? אבא. אמא. שם עוד לא גמרנו, איפה שהמגרש כדורסל, אנחנו נסיים את זה בטח בקרוב. מה מצאת? לכלוך על הדשא? מה זה? זה לא בסדר, נכון? מה וואו? מה את רואה? איפה הכדור? כדור! היי! תודה! אוי, הוא רטוב עוד. אמא תזרוק לך? תביא. רוצה שאמא תזרוק לך? איפה הכדור? כדור. איפה הכדור? התבלבלו לך הידיים? הופה. לשבת, לקום. לקום. אתה שם מידת ראש? קוקו. מיקה כבר עשתה ז'קוזי הבוקר, מיקה כבר עשתה חיים הבוקר. כן. נכון. באמת? את אוהבת את הדשא? כן, מיקה? הופה. שוכבת על הכדור? בום. כדור. כדור.
עוגה, עוגה, עוגה. לשבת, לקום. לשבת, לקום. לה לה לה. לה לה לה. אפצי. לה לה לה. הופ, נפלת. מיקה. לה לה לה. לה לה לה. אפצי. לה לה לה. אפצי. לה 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 לה. אפצי. אקיו. שותה שי וניל ללא קופאין כמובן. תותה. כן. מיקה, את מלכלכת את המוצץ ככה, ממי. לא, אנחנו לא שוכבים לישון בחוץ, ממה. את רוצה גויה גויה? גויה גויה? אוקיי, ילדה יפה. ניקי, מה את אוכלת? לא, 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 ניקי, אני לא מרשה לאכול דברים כאלה. את רוצה לעשות חיבוקי למיקי, ניקי? את עושה חיבוק? בואי תעשי חיבוק. חיבוק, חיבוק, חיבוק לניקי. תני לי. תני לי. תודה. את נותנת לניקי? הנה, תני לאמא. תני לאמא. תני לי. הלאה רומבה, הלאה רומבה. תרקדי, מיקה. תרקדי. רוצה לרקוד? מה זה? יאללה, בואו ניכנס הביתה. בואי מכאן, בואי הביתה. לא, לא לשים בפה, אני לא מרשה. אני לא מרשה לשים בפה. אבל אני לא מרשה לך לשים בפה. יאללה, ממטרות תכף יתחילו לעבוד, בואי. תני לי. היא מרשעת. לא לשים בפה. לא לשים בפה. ביי ביי. מה ממי? מה ממי? אני חושבת שהמוצץ מאוד מלוכלך. בואי נשטוף אותו קודם. טוב, אבוד. יאללה, לכי הביתה. כנסי הביתה. מצחיקה. בואי.